כי בת שבע, החזון שלה היה מתחילת הדרך לייצר מיני כזאת, זה טוב לדבר עליה שלא בפניה דווקא, שזה מין כזה אימא טובה של כל התוכנית הזאת, והיא זאת שדואגת לשמור על קשר הרבה מאוד שנים, במיוחד עם כל האלומני וכן הלאה, אז התחושת שייכות, יש לה הרבה זכויות בזה. זהו, אז המרצה, אחרי, המרצה הראשון עכשיו זה אורי סיוון, קולגה שלי מהטכניון, ואני רוצה להגיד לכם, להתחיל מסיפור קטן, לפני כמה שנים, הייתה לי שיחה מעניינת עם אברהם הרשקו, הרשקו זכה יחד עם צ'חנובר בפרס נובל, והרשקו אמר שהחוקרים המצטיינים מתחלקים לשתי משפחות שהן כמעט אורתוגונליות. משפחה אחת שלהם זה מה שהוא קורא להם הקיפודים, הוא קורא לעצמו קיפוד. אחד שעוסק בדבר אחד כל הקריירה, או כשהוא יכול לעסוק בזה אולי חצי קריירה, ואחר כך הוא יעשה, יהפוך לדבר אחר, ואז יעסוק רק בדבר אחר חצי קריירה. והסוג השני של חוקרים מצטיינים הוא אלה שהוא קורא להם שואלים. שואל זה אחד שמתעניין בכל מיני דברים, והוא מחליט בכל מיני קטעים שונים של החיים לעשות שינויים לכיוונים אחרים. הוא אמר עליי שאני שואל, וזה נכון. ואורי סיוון הוא כזה קוואזי, כמעט שואל אולטימטיבי. הוא התחיל בתיאוריה בכלל, בקונס מטרפיזיקס. הוא היה סטודנט של ג'ו אימרי, שהיום במכון ויצמן, אז הוא היה באוניברסיטת תל אביב. הוא עסק בתיאוריה. אחר כך הוא עשה פוסט-דוקטורט בניסוי, שבו הסתכל על טרנספורט של כל מיני חומרים בטמפרטורות מאוד נמוכות, טרנספורט של נושא מטען, ובנה מעבדה ניסיונית שעסקה בזה. ואחרי כמה שנים נמאס לו, ואז הוא היה לו חזון לעשות אלקטרוניקה שמבוססת DNA. והוא בנה את הטרנזיסטורים הראשונים שמבוססי DNA, זו עבודה שנתנה לו תהילה רבה מאוד. ואחר כך הוא החליט להתגייס למשימה לאומית. אז היום בכל אוניברסיטה יש מכון ננו. מי שבנה את מכון הננו הראשון בארץ, זה בטכניון, זה אורי. שנתיים לפני כל אחד אחר. הוא שכנע את ראש הממשלה דאז, אולמרט, וגייס כספים גדולים, והקים מכון ננו. ואחריו הקימו תל אביב מכון ננו, וירושלים מכון ננו, הרי יש ננו בכל מקום. אבל אבא של הננו בישראל זה אורי. והוא ניהל את המכון הזה לא מעט שנים. ואחר כך שהוא הפסיק עם זה, אז הוא התחיל להתעניין בדברים אחרים, קוראים לזה soft condensed matter. באמת מה שהוא עשה, הוא פיתח מיקרוסקופ של אף אחד אין. סוג של atomic force מיקרוסקופ של אף אחד אין, ומה שהוא התעניין לבדוק איתו, זה מים. ועל זה הוא ידבר היום. זהו, אז בכל זאת אני רוצה להיות מאוד מאוד ברור במה אני מתכוון אינטראקציות הידרופוביות. אז קודם כל למה אני מתכוון כשאני אומר משטח הידרופובי, אז הכוונה במשטח הידרופובי זה משטח שהאינטראקציה שלו עם מים היא יותר חלשה מאשר אינטראקציה של מים עם מים, אוקיי? והאינטראקציה הידרופובית, פורשו של דבר, פשוט אינטראקציה בין כאלה שני משטחים, כמובן כאשר שניהם נמצאים במים. עכשיו, האינטראקציה ההידרופובית היא נמצאת בכל מקום בטבע, היא משפיעה או שולטת בקיפול חלבונים, באינטראקציות בין חלבונים, במה שנקרא self-assembly, בממברנות ביולוגיות וגם ממברנות מעשה ידי אדם, ב-ion channels, בסטביליות, ביציבות של קולואידים, רוב ה-food engineering וה-cosmetics נשענים על אינטראקציות הידרופוביות, טיהור מים, אם אתה מתעניין בטיהור מים, אז טיהור מים, אינטראקציות הידרופוביות מאוד מאוד חשובות, זיהום אוויר, separation technology, gels, paints, sprays, ואפילו מרק אוף, שזה צריכה להיות דוגמה שמאוד קרובה לליבנו, אז אתם יכולים לראות את האינטראקציות ההידרופוביות במרק אוף. עכשיו, הדבר המפתיע באינטראקציות הידרופוביות, שעל אף שהן ידועות כמובן אלפי שנים, וגם משתמשים בהן אלפי שנים, ונאמר נחקרות בצורה מאוד מאוד סיסטמטית למעלה מ-100 שנה, בעצם אנחנו לא מבינים את האינטראקציה ההידרופובית. כן, אנחנו יודעים להגיד שאם יש לנו שני אובייקטים הידרופוביים, אז יהיה ביניהם איזשהו כוח מושך, שמבטא את העובדה שהמערכת מנסה לעשות מינימיזציה, של שטח המגע של האימיים. העניין בהסבר הפשטני הזה הוא
אם מקבלים אותו ברצינות, אז האינטראקציה של המשיכה ההידרופובית הייתה צריכה להיות ממש מיקרוסקופית, הייתה צריכה להיות כמה אנגסטרמס. אבל בפועל, כשעושים, ואני אראה לכם מדידות של הכוח הזה, האינטראקציה היא לפחות סדר גודל יותר, ואפילו יותר מהדבר הזה. כך שבאופן מאוד מאוד מפתיע, לתופעה כל כך בסיסית שמופיעה בכל כך הרבה מערכות שאנחנו נתקלים בהן, אין היום למעשה תיאוריה. אין לנו הבנה תיאורטית מה זו האינטראקציה ההידרופובית, משהו שאנחנו יכולים לחשב, להגיד מה יהיה הטווח של זה, וכן הלאה. מה אנחנו כן יודעים, או איך נעשו רוב הניסיונות שמודדים אינטראקציה הידרופובית? אז הם נעשו באחד משני מכשירים. אחד זה מיקרוסקופ כוח אטומי, אני אדבר טיפה קצת על מיקרוסקופי כוח אטומי בהמשך, אתם יודעים, יש איזושהי קורה כזו מאוד דקה, שאנשים הדביקו לה איזשהו קולואיד, איזשהו כדור, ומדדו את האינטראקציה בין הכדור הזה ובין איזה משטח הידרופובי אחר. ויש מכשיר אחר שנקרא surface force apparatus, במכון יש הרבה מאוד עבודה על זה, אני לא אזכיר, לא אפרט. אבל המכשירים האלה מראים, מה שמאפשרים לעשות זה למדוד את הכוח בין שני משטחים הידרופוביים כפונקציה של המרחק, וגרף אופייני הוא מופיע פה. אז זה הכוח, מנורמל לאיזשהו משהו, וזה המרחק בין המשטחים, תשימו לב לסקאלה, ננומטרים. אבל במקרה הזה האינטראקציה בין גופים די מקרוסקופיים, זאת אומרת גופים שהגודל שלהם הוא משהו כמו 20 מיקרון או 30 מיקרון או משהו מהסוג הזה. אז כשאנחנו שני הגופים האלה מתרחקים מרחוק מאוד, אתם רואים שאין שום כוח, ואז רואים כולם איזושהי משיכה שמתחילה. מה זה נקרא? נפסקת התמונה. מסיבה שתכף אני אתאר אותה, אותו כדור נמשך מאוד חזק לפני השטח, והמשיכה החזקה הזאת מביאה לאיזשהו אינסטביליטי, שבגללו הכדור פשוט קופץ לפני השטח, יחד עם הקנטיליבר, ואתם יכולים לראות את תחילת הטיסה פה, אתם רואים שהמרחק בין הנקודות הולך וגדל, והכדור פשוט טס לפני השטח, והפעם הבאה שאתם מוצאים אותו הוא על השפה. אז יש שתי האחידות שאני הולך לטפל בהן, הן שתי האחידות הבאות. השאלה הראשונה היא, מה מקור המשיכה הזאת? המשיכה הזאת היא אוניברסלית, רואים אותה בהרבה מאוד מערכות, אבל האמת העירומה היא שהיום אנחנו, אין שום הסבר לתופעה האוניברסלית הזאת. סליחה? כדור שמתקרב למשטח. אני אראה בדיוק, יש כל מיני כן, אבל אתה יכול לחשוב על זה, על הניסויים האלה, כמו איזשהו כדור שאומנם מחובר לא לקפיץ כזה, אלא הוא מחובר לאיזושהי קורה קפיצית, ובניסוי עצמו דווקא המשטח מתקרב לכדור, ומה שאתה מודד זה מה קורה לקפיץ הזה, איך ההתארכות וההתקפצות של סליחה? אתה מודד את הדיפלקשן של הקורה. ומה שקורה זה שמשיכה פירושו של דבר שהקורה מתכופפת לכיוון המשטח לאט לאט, אבל ברגע שהגרדיאנט של הכוח, הנגזרת של הכוח לפי המרחק נהיית יותר גדולה מהספרינג קונסטנט של הקורה, אז הכדור הזה פשוט קופץ, הקורה פשוט מתכופפת, הכדור קופץ לפני השטח ונוגע בפני השטח, ובזה נגמר הניסוי. ולכן, בכל הניסויים האלה, יש תחום ענק שבו בעצם המכשירים עיוורים. ובכל הספרות שאתם מסתכלים, המדידות הראשונות היו בשנות ה-80, בכל הספרות שתסתכלו, תראו שכולם מראים את המשיכה הזאת, ואחרי זה יש תחום שאף אחד לא יודע מה קורה בו, ואחרי זה הכדור פשוט מגיע לפני השטח. זה קורה גם בהפוך, שמפרידים את הכדור? שמפרידים את ההפוך. את הכדור, אז הכדור בהתחלה נצמד, ואז הוא משתחרר וקופץ למעלה. אם אתה רוצה, זה קורה הפוך, רק שזה קורה אותו דבר, אבל
בהפרדה יש הדבקה, הכדור נדבק לפני השטח מסיבות שאולי אחרי זה אני אדבר עליהם. אז זה בעצם, עד שנכנסנו למשחק הזה, זה בעצם התמונה האוניברסלית שרואים. איזושהי משיכה שאף אחד לא מבין אותה, ואיזשהו גאפ מאוד מאוד גדול. דרך אגב, המרחקים הקטנים זה המרחקים שבאמת מעניינים כדי להבין את האינטראקציות ההידרופוביות שהן בעצם unexplored territory, התחום הזה. ואתה פה מוסברת היציבות, אבל אין טעם. ועולות עוד שתי שאלות, בנוסף לשאלה מה מקור המשיכה הזאת. אחד זה איך בכלל נראית העקומה הזאת פה. זה דבר מאוד מעניין בסוציולוגיה של המדע, שאנשים לא ראו אף פעם מה קורה פה, אבל הניחו שזה פשוט ממשיך להיות מושך כל הדרך. אני הולך להראות לכם שזה לא נכון, שזה לא מושך, אלא מתחילה דווקא דחייה, וזו הנקודה הזאת. אז בעצם שלוש שאלות שאני הולך לענות עליהן. אחד זה, מה מקור הכוח המושך פה? מה קורה כאן? והאם זה באמת כוח מושך עד מגע. אז רק כמה מילים על מיקרוסקופ כוח אטומי. אז במיקרוסקופי כוח אטומים סטנדרטיים, או רוב העבודה נעשתה באמת איזשהו כדור שמודבק לקורה מאוד דקה, ובשביל למדוד את הקורה יש איזשהו לייזר שמאיר, פוגע בקורה הזאת ומוחזר לגלאי שמספיק לחלק אותו לשתיים, בדרך כלל מחלקים אותו לארבע, לאיזשהו גלאי שמגלה איך הקרן זזה. כלומר, כאשר הקורה קצת מתכופפת, ההחזרה היא לא בדיוק למרכז, אלא קצת למעלה או קצת למטה. אם הקורה מתכופפת למטה, אז הקרן מוחזרת קצת למטה. אם הקורה מתכופפת למעלה, זה קצת עולה למעלה, ואנחנו יכולים אלקטרונית לקרוא את התזוזה הזאת, לתרגם את זה למידת הכיפוף של הקורה הזאת. ואם אנחנו יודעים את הספרינג קונסטנט, כמו הקפיץ של הקורה, שזה דבר שאנחנו יודעים למדוד אותו, אפשר לחלץ את הכוח שפעל בין הטיפ ובין המשטח. כמו שם, בשביל לראות משהו בקונפיגורציה הזאת, אז באמת בשיטות הסטטיות צריך להשתמש בקורות מאוד מאוד רכות, כי מה שבעצם מודדים זה את מידת הכיפוף, ואם הקורה רכה, מידת הכיפוף היא מספיקה כדי למדוד אותה. המיקרוסקופ הכוח האטומי שאנחנו בנינו הוא מיקרוסקופ שונה, הוא עובד על איזשהו עיקרון אחר, והעיקרון, אני אנסה להסביר אותו פה, העיקרון הוא שמנדנדים את הקורה הזאת, מנדנדים אותה בתדר הרזוננס של הקורה. אנחנו מנדנדים את זה בשונה מכל העולם על ידי עוד איזשהו לייזר שהוא מודיולייטד והוא מאיר פה את שורש הקנטיליבר, אני לא אסביר איך זה עובד, ואנחנו מנדנדים אותו, צולפים בדיוק לתדר הרזוננס של אותו קנטיליבר, ואז כשאם צולפים לתדר הרזוננס, אני לא יודע כמה מכם יודעים פיזיקה של מטוטלת, פיזיקה של מטוטלת שבטח למדתם בשנה הראשונה, אבל מטוטלת היא מגיבה בדיוק ב-90 מעלות לכוח המנדנד. אם אתם ברזוננס, היא מגיבה בדיוק ב-90 מעלות לכוח המנדנד. אם פעם הבאה שאתם מנדנדים איזה ילד בנדנדה, אתם יכולים לבדוק את הדבר הזה. ומה שאנחנו עושים זה אנחנו בעצם מודדים את הפרש הפאזה בין התנודה של הקנטיליבר, אני מיד אגיד כמה מספרים, על בכמה אנחנו מנדדים את הדבר, אנחנו מודדים את הפרש הפאזה בין התנודה של הקנטיליבר ובין הכוח המנדנד, ומשנים את התדר של הכוח המנדנד עד שזה יהיה בדיוק 90 מעלות, כלומר ברזוננס. ואז מה שבעצם נמדד בניסוי זה הדבר הבא, המשטח מתקרב, כמו שאתם רואים, המשטח מתקרב אל הקנטיליבר, באיזשהו שלב מתחילה ביניהם אינטראקציה. האינטראקציה הזאת משנה את תדר הרזוננס של הקנטיליבר, ואנחנו דואגים כל הזמן להחזיר את זה לרזוננס, ומזה אנחנו יכולים להגיד
מהשינוי בתדר הרזונה של הקנטילי, ואנחנו יכולים לחשב אחורה את הכוח שפעל בין המשטח ובין הקנטילי. אז באמת עקומות כוח אופייניות, כמו שאתם רואים, נראות ככה, כשמה שהאוסילציות האלה שאתם רואים פה, זה כבר אוסילציות שנובעות מדיסקרטיות של המים. והעובדה שהמים זה לא ג'ליום, אלא מים מורכבים ממולקולות. עכשיו, למה אנחנו עובדים בטכניקה הזאת ולא בטכניקה המקובלת, שהיא הרבה יותר פשוטה? כי בטכניקה הזאת הרגישות של היכולת שלנו למדוד שינויים קטנים בכוח שפועלים על פועל על הקורה הזאת היא הרבה יותר טובה, היא בערך בין 2-3 סדרי גודל יותר טובה, מה שמאפשר לנו להשתמש בקורות מאוד מאוד קשיחות, בערך 2-3 סדרי גודל קורות יותר קשיחות, ולכן אנחנו לא סובלים מאותה יציבות. אז זה כאילו, זה היה הרציונל מדוע בנינו את המיקרוסקופ הזה. יש מעט מאוד מקומות בעולם שבונים מיקרוסקופים כאלה, יש היום, אני חושב, משהו אולי, פחות מ5 קבוצות בעולם שבנו מיקרוסקופ מהסוג הזה. עכשיו, אולי אני אראה לכם קצת, כי תראו, פיזיקה ניסיונית מאוד קשורה למכשירים עצמם, ברוב המעבדות, או רוב הפיזיקה, או רוב המדע הניסיוני היום, נעשה באמצעות ציוד מסחרי, אז זה דווקא מעניין קצת לראות מה קורה כשבונים ציוד. אז זה הסכמה של המיקרוסקופ שאנחנו בנינו בעצמנו, מאוד מאוד קטן, ואני רק אגיד לכם כמה מספרים כדי לתת לכם תחושה מה צריך בשביל לראות את מה שאני הולך להראות לכם עוד מעט. אז רמת הרעש במיקרוסקופ הזה שאנחנו בונים היא כמה פיקומטר. אנגסטרם זה 100 פיקומטר. כלומר, הרעידות והיציבות של המערכת והרעש החשמלי של המערכת הוא סדר גודל של 1/20 של אנגסטרם. בשביל להציג לכם את, או להשיג את הנתונים שאני הולך להראות לכם, אתם צריכים להיות מסוגלים למדוד את האמפליטודת שינוי של הקנטיליבר. את הקנטיליבר עצמו אנחנו מנדדים באמפליטודות של בערך אנגסטרם אחד. כל הקורה הזאת מתנדדת בקצה בערך באנגסטרם אחד. ובשביל למדוד את השינויים אתם צריכים להיות מסוגלים למדוד את השינוי באמפליטודה ברזולוציה של משהו יותר טוב מ10 פמטומטר לסקוור רוט הרץ. מישהו יודע מה גודל של גרעין של אטום? מה גודל של אטום? אתה מצפה שידור. מה? אתה מצפה שידור. מה גודל של אטום? אנגסטרם, נניח, נכון? אז אנגסטרם זה 10 במינוס 10 מטר. מה הגודל של הגרעין? 10-15. כן, אז אנחנו צריכים להיות מסוגלים למדוד את האמפליטודת נדנוד שכולה אנגסטרם אחד, יותר קטנה מאטום, בדיוק של כמה פעמים גודל גרעיני, של כמה פעמים 10 במינוס 15 מטר. זה מה שנדרש מהמכשיר הזה, אז יש כל מיני כאלה tricks of the trade, אני לא אכנס אליהם, אבל התשובה היא שאנחנו יודעים לעשות את זה, וכשאתה יודע לעשות את זה, אז אני אראה לכם קצת תמונות שמדגימות את הרזולוציה. אז התמונה הראשונה שאני רוצה להראות לכם, זה תמונה של גביש מיקה. מיקה זה גביש שאפשר לקלף אותו באופן ככה שהוא חלק אטומי. זה המבנה הגבישי של המיקה. יש פה משושה שמורכב מסיליקון ואלומיניום. האדומים האלה זה חמצנים. ופה כזה קבור יותר למטה איזושהי קבוצת OH. ויש עוד יוני אשלגן שמקשרים בין השכבות. ומכיוון בכל המדידות שאני הולך להראות לכם הם במים, אז במים גם כן יש תמיד איזה שהם יונים. והיונים מסתבר אוהבים לשבת במרכז המשושים האלה. אז הנה תמונה של מה שאפשר לראות. אז הנה המשושים האלה. ומה שאתם רואים פה במרכז זה יון בודד. הדבר הזה זה יון בודד
שיושב בדיוק במרכז המשושה, הוא קשור חלש, זה לא קשר קובלנטי, הוא יושב פה במרכז, וככה כדי לתת לכם איזושהי תחושה, אתם יודעים שהסריקה במיקרוסקופ כוח אטומי, זה בעצם הקנטיליבר סורק שורות. אז בתוך כל יון כזה שאתם רואים, שהגודל שלו הוא בערך אנגסטרם וחצי, יש בערך 30 שורות סריקה. כלומר, אנחנו מסוגלים לשלוט, להזיז את הקנטיליבר הזה ביחס לדגם, באחד חלקי 30 מגודל של אטום. אז הנה דוגמה לרזולוציה המרחבית שאפשר להגיע. דרך אגב, הסריג המשושה הזה ממרכז למרכז זה בערך 5 אנגסטרם. זה מכאן ל... זה, תחשבו על זה קצת, זה די מיינד בגלינג כל המספרים האלה, כי תחשבו קצת על השאלה מה זה אומר שאנחנו מסוגלים לנדנד משהו או לקרוא מקום של משהו בכמה פעמים 10 ומינוס 15 מטר, שזה הרבה יותר קטן מהגודל של החלקיקים שאנחנו מתעסקים איתם, כן. אפשר לראות, אני ראיתי גם כאלה תמונה ב-STM. לא, ב-STM. ב-STM? אני אראה תמונות STM, לא, ב-STM, אין כאלה, סליחה? ב-STM, לא, זה לא מגיע לרזולוציות האלה. מה שאתה מראה זה חוזק הכוח, זה כנראה סקלת הצבעים, כפונקציה של מקום. נכון. ותכף אני אגיד גם בין מה ומה בעצם פועל הכוח הזה. אם אתה חושב על זה במושגים של מדעי האינפורמציה, לצורך העניין, מה שאתה עושה זה לא אימג'ינג, זה פיצ'ר אקסטרקט, שזה הבדל ענק. כשאתה עושה אימג'ינג, לא חושב כרגע במערכת ההדמיה שלך, הדרישה שלך מהאוטפוט של המערכת הרבה יותר גדולה מכמות המידע שאתה צריך לשחזר, מאשר אתה צריך בסך הכל לשחזר, להגיד רק דבר אחד, מה מספר אחד כפי זה שמקום. לא, אבל... לכן אפשר לעשות את זה. לא, אבל השאלה היא, תראה, מה שתכלס האימג'ינג הזה זה מדידת כוחות. מה אתה מתכוון באימג'ינג מעבר למדידת כוח? מה עוד יכול להיות באימג'ינג מעבר למדידת כוח? מעבר למדידת, או שאם זה אופטי, אז אתה מודד את האינטראקציה בין איזה פוטון ובין הדגם שלך, אם זה אלקטרונים, זה אינטראקציה בין אלקטרונים ובין הדגם. ופה אתה פשוט מודד את האינטראקציה. בין, האמת שבין האטום האחרון שיושב לך על הטיפ ובין המשטח. אז למשל, אתה לא יכול לדעת מזה שום דבר על איך האטום הזה נראה, נגיד, שיושב באמצע. אתה יכול, חייב להניח שהוא בערך, יש לו סימטריה בערך סטרית. כי זה לא ברזולוציה שלי. דרך אגב, בוואקום אנשים מתחילים היום לראות אורביטלים, מתחילים לראות את הקשרים הכימיים. אבל בוואקום, לא במים, במים זה הרבה יותר קשה. עוד דוגמה, בינתיים זה רק דוגמאות, אז אנחנו יכולים, הסריקה שהראיתי לכם קודם היא כאשר המרחק בין הקצה של הטיפ, בין הטיפ של הקנטיליבר ובין המשטח היה כל כך קטן שמולקולות מים, לא היה מקום למולקולות מים, אבל אנחנו יכולים לסגת גודל של פחות או יותר מולקולת מים ולאפשר לשכבה חד אטומית של מולקולות מים להתיישב על פני השטח ולעשות את הסריקה. התמונה פה היא מאוד גרועה, המקרן מאוד גרוע, אבל זה מה שקורה. מה שאתם רואים פה, הבלובס האלה, כל כזה בלוב זה מולקולת מים. מולקולת המים אוהבות לשבת במרכז של אותו משושה, וזה מאוד מאוד מעניין. אם אתם מסתכלים על זה, זה קצת חורג מהנושא, אתם יכולים לראות את הסריג המשושה של המיקה. 1, 2, 3, 4, 5, 6 מולקולות מים ואחת במרכז. אבל אם אתם מסתכלים טוב, אתם יכולים לראות שיש הרבה מאוד פגמים. זה לא רעש, זה פגמים. זאת אומרת, אתם חוזרים לשם, זה נראה בדיוק אותו דבר. והפגמים האלה נובעים מזה שלמים יש, למולקולות המים יש גם אינטראקציה עם המשטח, שהאינטראקציה הזאת מנסה לסדר אותם באופן שהוא קומנשיורט עם המיקה. אבל גם מולקולות המים עושות אינטראקציה בינם ובין עצמן. והאינטראקציה הזאת הייתה מעדיפה סידור אחר. אז יש איזושהי פשרה במיקום המולקולות, והצורה שהפשרה הזאת מתקבלת זה על ידי זה
שבדרך כלל זה יושב במקום, אבל מפעם לפעם יש דפקט שבעצם משחרר את הסטריין. דבר מאוד מאוד דומה קורה דרך אגב כשמנסים לגדל שני גבישים שיש להם מבנה גבישי קצת שונה אחד מהשני. אבל הדבר הזה, מה שאתם רואים, זה ממש מולקולות מים בודדות שיושבות על פני השטח. רגע, מים, אפשר להערה ממש אחרונה שלך, מים על המשטח הם מוזגים, הם קפואים, בגלל שאמרת, זה נראה כמו זלת הסמיסמן, שזה ממש, זה ממש קרח, שכבת קרח. זה למעשה קרח, אתה רואה שהמקום שלהם, המקום שלהם קבוע, זה שכבת קרח, שהמבנה של כביש הקרח נקבע במידה רבה, מהסאבסטרייט שעליו הקרח גדל. כן, זה קרח. אחרת להם יכולים לראות את הדבר הזה. עכשיו, הדבר החשוב שאנחנו יכולים לעשות בנוסף לפשוט אימג'ינג, אנחנו יכולים לעשות ספקטרוסקופיה תלת-ממדית של הכוחות. איך הדבר הזה מתבצע? זה מתבצע בצורה הבאה, יש לנו את המשטח, אנחנו מנדדים את הקנטיליבר והמשטח מתקרב, וכאשר הוא מתקרב באיזשהו שלב מתחילה אינטראקציה, ובכל מרחק אנחנו יכולים למדוד מה היה השינוי בתדר הרזוננס של הקנטיליבר ומזה לחלץ את הכוח. אבל אנחנו יכולים לעשות מפות כאלה, אנחנו עושים בדרך כלל ב-100 פיקסלס על 100 פיקסלס עם 256 נקודות בגישה, ואנחנו בצורה כזאת מקבלים בעצם מפות תלת-ממדיות עם משהו כמו 2.5 פיקסל, 10,000 על 256, שנותנות לנו אינפורמציה על מבנה המים. עכשיו, מה שאתם רואים פה למשל, זה חתך דו-ממדי דרך כזו, אולי אני אשים רק את המפה הזאת. אז זהו, הדבר הזה זה חתך דו-ממדי, זה כמו הדבר הזה, לקוח מתוך המפה התלת-ממדית, שציר X זה הציר הזה, וציר Z זה הציר שניצב למשטח. רק בשביל לסבר את האוזן, מולקולת מים אחת, שגודלה בערך 3 אנגסטרם, זה המרחק מפה עד לפה. אז אתם יכולים לראות כמה הרזולוציה שלנו יותר טובה מגודל של מולקולת מים בודדת. הרעש, דרך אגב, זה מידת אי החלקות פה, בדבר הזה. אז זו מולקולת מים בודדת, ואתם יכולים לראות 1, 2, 3, 4 מולקולות כאלה, זה פשוט חתך לאורך הדבר הזה, ואתם רואים את 1, 2, 3, 4 מולקולות כאן, אחרי זה אפשר לראות את השכבה השנייה, וכן הלאה. וחתך חד-ממדי דרך הדבר הזה, אז זה נראה משהו כזה, זה משהו שפרופורציוני לכוח, למעשה נגזרת של הכוח, וזה המקום. ואתם רואים שזה תלוי בשאלה האם עשיתם את המדידה במרכז המשושה או בין שני משושים. אם עשיתם במרכז המשושה, זה ככה נראה הכוח. האוסילציות האלה הן פשוט אוסילציות שמתארות את המבנה הדיסקרטי של המים. כל פעם אתם מסלקים מולקולת מים בודדת. כלומר, אתם מתחילים פה, יש נניח 3 מולקולות מים, אחרי זה אתם דוחסים את 3 מולקולות מים, באיזשהו שלב כדאי למולקולת מים אחת לצאת, אתם נשארים עם 2 מולקולות מים שהמרחק הממוצע ביניהם הוא יותר גדול מאשר המרחק ביניהם במים, ואז יש משיכה, אתם מגיעים למצב שבו המרחק, הצפיפות בין 2 המולקולות מים האלה היא כמו במים עצמם, ואז אין כוח, אחרי זה אתם דוחסים את הדבר הזה, ואז עוד מולקולה אחת, אתם ממש מסתכלים על ניסוי שבו מסלקים מולקולת מים אחרי מולקולת מים. זה דרך אגב הכוח שהוא בין, פה באמצע, בין שני המשושים. במפות תלת-ממדיות, אני רק אראה איך זה נראה הדבר הזה, מתקבלים דברים מהסוג הזה. אולי אני אנסה לעצור את זה באיזשהו מקום, אבל אני לא מצליח, אז לא משנה. מתקבלים מפות כאלה, אם אתם תסתכלו על זה, זה מחזורי וכן הלאה. אז זו הרזולוציה של המיקרוסקופ. אולי רק דבר אחרון שאני רוצה להראות בהקשר הזה, זה איך נראה הטיפ של המיקרוסקופ. כלומר, מה אנחנו בעצם רואים?
אז הטיפ של המיקרוסקופ זה תמונת תם, כמו שאת הצעת, והנקודות האלה זה אטומים בודדים של של סיליקון במקרה הזה. אני רק רוצה להגיד שהרזולוציה הפנטסטית הזאת מתקבלת כי בעצם הכוחות הם קצרי טווח והאינטראקציה, תראו, שאתם חושבים על זה, זה פשוט בלתי נתפס. הטיפ הזה זה כמו מחט של פטפון, זה דבר מקרוסקופי, זה דבר שאתם לוקחים עם פינצטה ביד ומעבירים ממקום למקום, ועדיין אתם יכולים לראות פרטים תת-אטומים עם כזה דבר. כלומר, אתם מגשרים בין סקאלה מקרוסקופית לבין סקאלה תת-אטומית. והצורה שהגישור הזה קורה הוא דרך העובדה שבעצם רק אטום אחד פה בקצה הטיפ עושה אינטראקציה עם הדגם. אז מה שאתם רואים זה בעצם אינטראקציה בין אטום בודד ובין אטום בודד בדגם. אז זהו, אז זה ככה היה על ה... לאחר שראית שבעצם האינטראקציה היא לא לגמרי קצבת רח, אז אולי זה יותר מאטום אחד ש... זה נכון, אבל אתה צודק לגמרי. כלומר, ככל שהאינטראקציה יותר קצרה טווח, המצב יותר טוב, אבל העובדה שאנחנו מקבלים רזולוציות תת-אטומיות גם באופן לטרלי, אומרת לך שאתה עושה אינטראקציה עם שטח מאוד מאוד קטן. זה נכון מאוד. טוב, ועכשיו, אחרי הכל, אז... פה נלך לשאלה ההידרופובית. אז טוב, עכשיו לוקחים את המיקרוסקופ הזה, שיש לו רזולוציה בכמה סדרי גודל יותר טובה מכל מיקרוסקופ אחר שקודם הסתכלו איתו על האינטראקציה ההידרופובית, מדדדים את הקנטיליבר באמפליטודה שהיא סדר גודל של אנגסטרם יחיד, ומסתכלים על האינטראקציה. אז איך הדבר הזה נראה? אני מזכיר לכם שקודם התמונה המסורתית היא פשוט איזושהי משיכה שמתחילה. עוד פעם, זה הכוח, זה בפיקו ניוטון, זה הכוח וזה המרחק בין שני המשטחים. אבל כשעושים את זה ברזולוציה גבוהה, מוצאים משהו שהוא מאוד שונה ממה שתיארתי לכם ממדידות קודמות. קודם כל, אם אתם ככה מצמצמים את העיניים שלכם ומסתכלים ברזולוציה מאוד נמוכה, אתם יכולים לראות שהאינטראקציה מתחילה כאינטראקציה מושכת, באמת בהתאם למה שכולם ראו. אבל אחרי זה, במקום, איפה שמכשירים אחרים לא רואים, במקום למשוך, האינטראקציה הזאת במרחקים קצרים הופכת בכלל לאינטראקציה דוחה. כלומר, מסתבר שהאינטראקציה הידרופובית, זה נכון שהיא מושכת, אבל היא מושכת בטווחים ארוכים, בטווחים של כמה ננומטרים, בטווחים הקצרים, מתחת למשהו כמו 2 ננומטר או ננומטר, היא בכלל אינטראקציה דוחה. אז זה פיסת האינפורמציה הראשונה. פיסת האינפורמציה השנייה היא שאתם רואים שהמשיכה הזאת היא בכלל מתחילה עם איזושהי אי רציפות. היא לא משיכה חלקה, כמו שאנשים רואים כאשר לוקחים איזשהו גוף גדול ובעצם כזה קולואיד וממצים עליו, אלא יש פה ממש מעבר חד ממצב של אין אינטראקציה למצב של משיכה. את זה כמובן אי אפשר היה לראות בכלים הקודמים. אז שני דברים למדנו מפה. אחד זה שהמשיכה מתחילה באופן שהוא מאוד אברפט, ואני אסביר לכם אחרי זה למה זה. אנחנו מבינים היום את הדבר הזה. והדבר השני הוא שהמשיכה הופכת בעצם בתחום קצר, במרחק קצר, היא הופכת לדחייה. כן. זה נדמה לי או שזה לא מתאים לי לגרף שהראית קודם, כשהיה בהתחלה את הנעלם, שהתחיל באיזה צורה והיה משהו שזה לא, זה כן, אוקיי, אז בוא נחזור לי לקודם. לא, זו שאלה טובה, אבל בוא נחזור לי לקודם. לפה.
אז טוב, אז קודם כל אתה רואה שפה זה מתחיל רציף. וזה לא מתחיל, זה לא מתחיל בקפיצה. ב-15 ננומטר ולא ב-5. כן, שזה אפשר להבין כי הטיפ שלהם, סוטו ספיקו, הוא הרבה הרבה יותר גדול, סדרי גודל יותר גדול, הוא מיקרונים ולא ננומטרים. אז, אבל הסקיילינג, דרך אגב, הוא לא דרמטי, זה גם כן רמז חשוב, זה יורד מ-15 ל-5, על אף שהרדיוס, יחס הרדיוסים הוא בערך 1,000 אחד לשני. כאן לא יודעים מה קורה, וזה שהתחייה מתחילה פה, זה פשוט, אתה יודע, הטיפ טס. ה-Q פקטור הוא מאוד גדול, זה פשוט התמדה, הוא טס עד פני השטח, ופה הוא פשוט פחות או יותר במרחק של, אני יודע, קצת פחות מנומט, פחות יותר נוגע בפני השטח, ויש דחייה קצרת טווח. מה שאני, הדחייה שאני מראה לך היא מתחילה בערך פה, משהו כזה, ואני מראה לך שבכל התחום הזה, זה עובר באופן רציף ממשיכה לדחייה. למה הטיפ נשאר צמוד ל... פה? לא, הוא לא נשאר, אני לא יודע מה אתה מתכוון צמוד, מה שקורה זה אתה מקרב את המשטח באיזשהו שלב. אתה מתגבר על הכוח כאילו. כן, הם פשוט פחות או יותר נוגעים אחד בשני, אנחנו לא נותנים להם ממש להילחץ אחד ביחס לשני, אבל אתה מקרב את המשטח. תגיד, הסדר גודל שפחות הוא אותו דבר, כי פה פשוט כתוב מילי ניוטון למטר, אבל בתכלס שמתרגמים את זה פיקו ניוטון זה יוצא גם... אז הסדר גודל של הכוחות, הסדר גודל של הכוחות הוא לא, נאמר כך, הסדר גודל הוא לא רחוק אחד מהשני, וזה דבר מאוד מאוד מפתיע, מכיוון והכותר של האובייקט שלך הוא בערך פי 1,000 יותר קטן במקרה הזה מאשר במקרה ההוא. זה עושה סקיילינג מאוד איטי עם גודל המשטר. ואני אסביר למה, אנחנו מבינים את ה... אני אסביר את הדבר הזה. אוקיי, אז אלה היו שני הדברים שאני... תשים לב שהסקאלה פה דרך אגב היא, כן, כלומר 15 מיקרון, 15 ננומטר זה שם בדבר הזה. אז ההתחלה היא לא חלקה, יש קפיצה, והדחייה והמשיכה, פה זה משיכה, הופכת לאט לאט לדחייה. מהנקודה הזאת פחות או יותר משהו כמו ננומטר, זה היא הופכת לדחייה. עוד פיצ'ר במערכת הזאת זה שאם חוזרים על המדידות, הקפיצה הזו כל פעם קורית במקום אחר. זה כבר באמת ליודעי חן, אני אתייחס לזה אולי בהמשך. אבל אתם רואים שיש קפיצות, הקפיצות קורות במקרים, במרחקים שונים. דרך אגב, זה מאוד מאוד מעניין להשוות את הכוח הזה למה קורה כאשר המשטחים הם הידרופילים. כלומר, המשטחים דווקא יש להם אינטראקציה עם מים שהיא יותר חזקה מהאינטראקציה של מים עם מים. למשל, אותה מיקה שתארתי לכם, ושם אתם יכולים לראות, זה בערך הטווח. טווח האינטראקציה הוא הרבה הרבה יותר קטן, הוא סדר גודל של 3 מולקולות מים, זה סדר גודל של 10 מולקולות מים, זה 3 מולקולות מים, והעקומות מאוד מאוד חוזרות על עצמם, ואין שום קפיצות ושום דבר. עכשיו, עם המיקרוסקופ הזה אפשר לעשות עוד דבר. אני יכול למדוד כמה אנרגיה אני צריך להשקיע בשביל לשמור על תנודה באמפליטודה מסוימת. וכשהקנטיליבר מתקרב למשטח ומתחילה האינטראקציה, אני יכול לבדוק בעצם כמה חום או כמה חום למעשה נוצר באינטראקציה בין הקנטיליבר ובין המשטח. כלומר, איזה חלק מהאנרגיה אני לא מקבל חזרה, אני צריך כל הזמן לעשות פאמפינג לתוך המערכת. מה הדיסיפציה של המערכת? אז הנה, זה דרך אגב דבר שאי אפשר למדוד במיקרוסקופים קונבנציונליים. אז זה למשל מה שאתם רואים במקרה ההידרופילי עם מיקה. זה העקומה השחורה הזאת, אתם רואים שיש גידול קטן לקראת הסוף, אבל חוץ מזה, זה מעט מאוד. זה מה שאתם רואים במקרה ההידרופובי. עכשיו, אם אתם מתרגמים את הדיסיפציה הזאת לויסקוסיטי של הנוזל, אתם מוצאים שברגע שהתחילה המשיכה,
הוויסקוסיטי, הצמיגות של הנוזל, עלתה בלמעלה משני סדרי גודל. כלומר, המדיום שיש לכם, זה, אני פשוט מספר לכם את כל הרמזים, המדיום שיש לכם בין שני משטחים הידרופוביים, ברגע שהתחילה האינטראקציה, הוא מאוד מאוד צמיג. זה מדיום מאוד מאוד צמיג, בערך שני סדרי גודל יותר צמיג ממים. והנקודה האחרונה בדבר הזה, בגרף הזה, זה שהצמיגות הזאת מתחילה בדיוק כאשר המשיכה מתחילה. כלומר, המשיכה הזאת שראינו שהיא איזשהו מעבר מאוד מאוד חד, משהו שנראה ממש כמו איזשהו phase transition, ה-phase transition הזה מלווה בקפיצה אדירה בוויסקוסיות, בצמיגות של התווך בין בין שני המשטחים, והצמיגות הזו, אתם רואים, היא הרבה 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 יותר גדולה מאשר במקרה ההידרופילי. כל זה דברים שכמובן לא היו ידועים. הנה שני הגרפים, שוב, זה הכוח הממשי, זה הכוח המשמר, זה רק פונקציה של המקום, וזה הדיסיפציה, שהיא גם פונקציה של המקום וגם פונקציה של המהירות. זה, אתם רוצים, זה ה-in-phase interaction וזה ה-out-of-phase interaction, ואתם יכולים לראות שאיפה שיש מעבר הפאזה הזה, יש גם קפיצה קטנה בדיסיפציה לאיזשהו ערך סופי. הם קורים סימולטנית. טוב, תיארתי לכם, אני פשוט פורס בפניכם את כל, את כל הרמזים שמשקפים בערך שנתיים עבודה. תיארתי לכם קודם את המיקה, וראינו איך נראה הכל, במקרה הזה זה frequency shift, איך ה-tether resonance משתנה כפונקציה של המרחק בין המשטחים, ואלה האוסילציות שמתאימות. כל אוסילציה כזו זה פשוט, כמו שאמרתי לכם קודם, סילוק של שכבת מים אחת. אז כאן למשל יש לנו שלוש שכבות מים שהצפיפות שלהן נניח היא כמו צפיפות המים בחוץ, אנחנו נמצאים פה באפס כוח, אחרי זה אנחנו דוחסים את השלוש שכבות האלה, בשלב שכבה אחת יוצאת החוצה, אנחנו עוברים למצב הזה, זה הנקודה הזאת, שוב אפס כוח בעלייה, שוב אנחנו דוחסים את הדבר הזה, יש דחייה, ואז שכבה אחת מסתלקת ונשארים עם שכבה בודדת, שזו הנקודה הזאת. את אותו דבר אנחנו יכולים לעשות גם עם המשטחים ההידרופוביים שלנו. בדיוק את אותו דבר. אבל התוצאה היא דרמטית אחרת. מה שאתם רואים פה זה מה קורה במקרה ההידרופובי. זה לא משנה פה, שני משטחים הידרופוביים, אחד זה גרפיט ואחד זה איזשהו מונולר, לא משנה כרגע. אז הנה אנחנו רואים שוב, אנחנו רואים את אותם אוסילציות, אבל אם אתם מסתכלים על המחזור של האוסילציות, הוא בערך 5 אנגסטרם ולא 3 אנגסטרם. והמחזור הזה לא תלוי בשאלה ממה בדיוק עשוי המשטח ההידרופובי. זה לא חשוב אם זה גרפיט, או האם זה איזשהו מונולייר הידרופובי. וגם תשימו לב שזה בכלל, זה הרבה יותר דרמטי, כל הדחייה הזאת הרבה יותר דרמטית, האוסילציות האלה הרבה יותר דרמטיות, והשאלה היא כמובן, מה זה? אז מה הסיכום של כל התוצאות הניסיוניות? אני פורס בפניכם את כל הרמזים, ואחרי זה אני אתאר לכם את מה שאנחנו מאמינים שהוא פתרון אחידה. אז כמו שראינו, יש באמת משיכה במרחקים ארוכים, אבל המשיכה לא מתחילה באופן חלק, היא מתחילה על ידי איזשהו מעבר פאזה. המשיכה הזאת הופכת לדחייה במרחקים קצרים. יש וריאביליות מאוד גדולה בין עקומות שאתם מודדים אחת אחרי השנייה, בניגוד למקרה ההידרופילי. סימולטנית, עם ההתחלה של המשיכה, עם המעבר פאזה הזה, יש קפיצה בדיסיפציה, והדיסיפציה באופן כללי היא בערך שני סדרי גודל יותר גדולה. בתחום הזה של הדחייה, אנחנו גם רואים אוסילציות מאוד גדולות, שהפיריוד שלהם הוא הרבה יותר גדול מפיריוד של מים. מתי אני צריך לסיים? כי יש זמן. אוקיי, אז זה אוסף הרמזים.
עכשיו, הסתובב בשטח, הסתובב איזשהו חשבון תיאורטי שהציע את ההסבר הבא לאינטראקציה ההידרופובית. בסדר? וההצעה הראשונה הייתה של לום, צ'נדלר וויקס, אלה באמת שלושה ענקים של soft matter physics, והרעיון הוא רעיון מאוד מאוד מעניין. הרעיון הוא הדבר הבא, כאשר אתם לוקחים, אולי יש לי איזה שקף שמראה את זה קצת יותר טוב, כן, אולי אני אראה את זה על זה. כאשר יש איזשהו משטח הידרופובי, שני משטחים הידרופוביים ומים ביניהם, יש לזה מחיר אנרגטי מאוד גדול. מדוע? כי המים לא אוהבים לשבת ליד המשטח ההידרופובי. מים מעדיפים לשבת ליד מים, כי כשמים נמצאים, מולקולת מים נמצאת במים, היא יוצרת ארבעה קשרי מימן עם מים שכנים. לעומת זאת, כשהיא יושבת ליד משטח הידרופובי, היא יוצרת רק שלושה קשרי מימן עם מים, ואנרגיה של קשר מימני אחד הולכת לאיבוד. אז לכן מים לא אוהבים, בגלל זה גם השם, הידרופובי זה שונא מים. מים לא אוהבים לשבת. אז נניח שהיינו במצב הזה, אז שילמנו מחיר אנרגטי על האינטרפייס בין המשטח הזה ובין המים ובין המשטח הזה ובין המים. עכשיו יש את הסצנריו האפשרי שבו המים פשוט מתאדים ויוצרים איזושהי קפילרה שהיא קפילרת אדים, וכאשר נוצרת הקפילרה הזאת, אנחנו מרוויחים את אנרגיית האינטראקציה הגבוהה שקודם הייתה בין פני השטח ובין המים, כי עכשיו זה רק אינטרפייס בין משהו הידרופובי ובין העדים, מרוויחים את האנרגיה הזאת, מרוויחים את האנרגיה הזאת, אבל אנחנו, יש לנו תשלום, זה לא בחינם. התשלום הוא שנוצר לנו אינטרפייס עכשיו בין מים ואוויר, ואינטרפייס בין מים ואוויר, אתם כולכם מכירים, נכון? זה מתח פנים. אתם יודעים שזה משודכת לזה אנרגיה די גבוהה. יש חרקים שמתפרנסים מהדבר הזה. כל החרקים האלה שרצים על המים מתפרנסים מהדבר הזה. אבל אתם מבינים מכאן שאם נוצרת איזושהי קפילרה, אתם מבינים שיש לה איזשהו שטח פנים כאן, שזה אנרגיה שאני מרוויח, ויש איזשהו שטח פנים בין העדים ובין המים, שפה אני מפסיד אנרגיה. אבל אתם מבינים שאם המרחק בין המשטח הזה למשטח הזה הוא מספיק קטן, המחיר שאני משלם על האינטרפייס החדש הוא קטן כרצונכם. אז כלומר, מבחינה אנרגטית, יהיה כדאי תמיד למערכת, במקום שיהיו פה מים, לעשות מעבר פאזה ושתהיה פה בועת אוויר. אז זה סנריו שהסתובב בספרות, הוא מסתובב באמת מסביבות שנת 2000, אבל אף אחד אף פעם לא הצליח להוכיח אותו. הבעיה בסנריו הזה, יש בו גם בעיה. והבעיה היא שכאשר הקפילרה הזאת נוצרת, כאשר הבועה הזאת נוצרת, הקוטר ההתחלתי שלו הוא נורא נורא קטן. עכשיו, כשהקוטר ההתחלתי הוא נורא קטן, זה אומר שאני מרוויח שטח נורא קטן של אינטראקציה בין מים ובין המשטח ההידרופובי, אבל אני צריך לשלם מחיר מאוד גדול של שטח בין מים ואוויר. ואם עושים את החשבון הזה, אז רואים שהפרי אנרג'י כפונקציה של גודל הקפילרה הוא עולה בהתחלה, ככל שהגודל נהיה יותר גדול, ורק אחרי זה הוא יורד. כלומר, בשביל שמעבר הפאזה הזה יקרה, יש לי בעיית נוקלאציה, מה שנקרא במצב מוצק, בעיית נוקלאציה. הקפילרה הזו יכולה להיות יציבה רק אם היא מספיק גדולה, אבל בשביל שהיא תהפוך למספיק גדולה, היא צריכה לעבור איזשהו בריר אנרגטי. והבריר האנרגטי הזה, כששמים את המספרים, הוא סדר גודל של מאות K-בולצמנטי. אז הוא לא קורה. וזה באמת הסיבה, כי באמת מבחינה אנרגטית כדאי למערכת שהדבר הזה יקרה במרחקים מאוד מאוד גדולים.
מה התרומה שלנו? אז, אבל מאוד אהבנו את הסצנריו הזה. ואנחנו חושבים שבגדול הוא נכון, אבל שיש מודיפיקציה לדבר הזה. ואני אסביר מה המודיפיקציה. המודיפיקציה היא... טוב, אז אולי אני רק אגיד שהסצנריו הזה, יש דברים שהוא מאוד, מאוד מאוד טוב בהם. למשל, הוא מסביר למה יש משיכה במרחקים ארוכים, כי הקפילרה הזאת בוודאי מייצרת משיכה, כי יש ניסיון של המערכת לצמצם את מתח הפנים. לצמצם את מתח הפנים זה פשוט לעשות את הקפילרה יותר ויותר גוצה. אז זה בוודאי עובד בכיוון. הסדר גודל של הכוח עובד בכיוון. למה יש פלקטואציות גדולות זה עובד בכיוון. מעבר פאזה, זה שזה קורה פתאומי, זה שזה באמת הקפיצה הזאת, זה מעבר פאזה. במקרה הזה זה מעבר פאזה מסדר ראשון, זה התעדות, זה עובד בכיוון, אבל יש בעיה עם הבריר. הבריר הוא מאוד מאוד גדול. To cut the long story short, כי אני חושב שאני כבר באמת מגזים, אני רק אגיד שמה שאנחנו, מה חסר בתמונה הזאת? מה אנחנו יודעים היום שחסר? מה שחסר זה העובדה שבכל מערכת שבה אינטראקציות הידרופוביות חשובות, בנוסף למים, יש תמיד גם גזים מומסים. אתם יודעים שבתאים יש כמות מאוד גדולה של מים מומסים. בכל המערכות הטכנולוגיות יש, אוויר מומס. יש, בתאים יש הרבה מאוד גזים מומסים, במערכות טכנולוגיות יש גזים מומסים וכן הלאה. עכשיו, גזים המומסים האלה הם כולם הידרופובים, הם כולם לא מייצרים קשרים עם מים, ולכן הם נוטים להצטבר על המשטחים ההידרופובים. מסתבר, אני לא אכנס לפרטים, שהתמונה האמיתית היא באמת זאת. התמונה היא שיש משטח הידרופובי, יש פה תחום שזה מים עם ריכוז מאוד מאוד גבוה של גז, יכול להיות סדרי גודל יותר גבוה מאשר בבלק ווטר, ואחרי זה רק יש מים. מסתבר שהקונפיגורציה הזאת בעצם מסלקת את הבריר ל-Evaporation Transition. כלומר, במקום שהקפילרה הזאת תהיה מורכבת מידי מים, הקפילרה הזאת בעצם מורכבת ממולקולות גז שהן היו מומסות בנוזל. אז ה-Phase Transition שאנחנו רואים זה פייס טרנזישן ממצב שבו יש מים וגז מומס למצב שבו, טוב זה לא מצויר כל כך טוב אני חושב. אורי, אמור היה להיות גם צהוב כזה סביב הטיפ? כן, כן, אני פשוט לא עשיתי את זה בשביל... אז יש הפרדת פאזות בגלל האינטראקציה הידרופובית? מה שקורה, בגלל, מה שקורה זה שבעצם נוצרת קפילרה, הקפילרה הזאת היא פשוט, זה לא עדי מים, אלא הקפילרה הזו זה פשוט הצטברות של גז, מולקולות גז שהן תמיד קיימות במערכות הידרופוביות, והקפילרה, זה מעבר הפאזה, זה מעבר הפאזה שאנחנו, הדבר הזה הוא מעבר הפאזה שאנחנו רואים. וזה מסביר באמת את כל הדברים, זה מסביר למה המשיכה מתחילה בקפיצה, קפיצה זה המעבר הפאזה, זה היצירה של הקפילרה, זה מסביר מדוע הדיסיפציה היא מאוד מאוד גבוהה, זה קשור לזה של ה-surface tension, יש גם חתיכה מדומה, אני לא אכנס לתוך הדבר הזה. זה מסביר את סדר הגודל, למעשה אין פיצ'ר שאנחנו ערים לו שהוא לא מסביר. וההוכחה אולי הכי ניצחת, ובזה אני אסיים, זה, אתם יודעים שאנחנו יכולים לעשות את הניסוי, במקום לעשות את זה במים שלקחנו... מים נקיים, אבל מים שהיו הרבה מאוד זמן במגע עם האטמוספירה, אנחנו יכולים לשאוב את הגזים החוצה מהמים. זה נקרא דיגסינג התהליך הזה. ומסתבר שכשעושים את הדבר הזה, כשעושים את הניסוי הזה עם מים שהם דיגסט, הריינג', אנחנו אף פעם לא יכולים לסלק את כל הגז, אבל אנחנו יכולים לסלק חלק משמעותי ממנו, מסתבר שכל האינטראקציה ההידרופובית המפורסמת של, שכולם מדברים עליה, היא כמעט נעלמת. היא מתחילה במרחקים נורא נורא קצרים והיא מאוד מאוד חלשה, ואני מאמין שלו היינו מצליחים לסלק את כל הגזים,
היא הייתה נעלמת, היא הייתה נעלמת לחלוטין. ואחרי זה, כאשר עוד ועוד גז מומס במערכת, זה העקומות האלה, אתם רואים שהטווח של האינטראקציה הולך וגדל ומגיע למה שתיארתי לכם, מה שתיארתי לכם קודם. אז ה-take home message, מה ה-take home message מכל הדבר הזה? קודם כל, ה-take home message הפילוסופי הוא שאם יש לכם משקפיים יותר טובות, אתם רואים יותר טוב. זה ה... ומשקפיים חדשות באמת מאפשרות לכם להימנע מכל מיני הנחות שאנשים באופן מאוד מאוד טבעי עושים כאשר אין דאטה, אין דאטה. במקרה הזה לא היה שום דאטה על המרחקים הקצרים. לגבי האינטראקציה ההידרופובית עצמה, אני היום מאמין שאני מוכרח להגיד שזה לא נחלת הכלל, אבל טוב, זה מאמר שעכשיו התקבל, אז אני חושב שהכלל עוד לא כל כך מכיר אותו. היו כמה הרצאות בכנסים מרכזיים, אבל אני היום מאמין שכל האינטראקציה ההידרופובית שהייתה מאוד מאוד אלוסיב, אנשים במשך קרוב ל-100 שנה ניסו לפצח את הסוד שלהם, איך נגרמת המשיכה הזאת במרחקים מאוד מאוד ארוכים. אני היום חושב שהאינטראקציה ההידרופובית אין בה שום מג'יק, אלא אנשים פשוט לא הסתכלו על הגז. וכל המשיכה הזאת זה יצירה של קפילרת גז, וזה בעצם הכל. אני חושב שלא ניתן להבין אינטראקציות הידרופוביות אם שמים בצד את הגז. אין שום מכניזם לדעתי שייתן את מה שרואים. זהו, אני אעצור פה, אני חושב, אם יש איזה שאלות, נשמח. שאלות? כן. אני חושב שאתה מדבר על הרבה דברים שאני מאוד מסכים איתם, אבל אני חושב שאחד הדברים הם מתקפלים בגלל שהם משתחררות מולקולות מים. זאת אומרת, הסיבה לטיפול הוא בכלל מה שקרה קאונטר איון ריליס, שזה גידול באנטרופיה כתוצאה מהעובדה שדנ"א הם מולקולות מאוד טעונה, מוקף בהרבה איונים, והם משתחררים, יש גידול באנטרופיה והמולקולה מתקפלת. ההסבר שלך מדבר על דברים שאני לא חושב, יכולים להיות ההסבר בסקאלה הזו, אבל בסוף זה גם אינטראקציה הידרופובית. זאת אומרת, גם DNA שמתקפל עצמו, גם דובר, איך אתה מיישב את התשובה שאתם קיבלתם בסדרי גודל יותר גדולים עם הסדרי גודל השניים? אז תראה, זה שהאינטראקציה הידרופובית היא מאוד שונה בגדלים אטומיים, גדלים מיקרוסקופיים, זה דבר שלפחות תיאורטית הוא ידוע. היא באמת, האינטראקציה בגדלים קטנים היא באמת נשלטת על ידי אנטרופיה ולא על ידי אנטלפיה, בזמן שבגדלים יותר גדולים היא נשלטת על ידי אנרגטיקה, על ידי, אתה עושה את זה באנסמבל של לחץ קבוע, אז על ידי אנטלפיה. והסיבה היא שאובייקטים קטנים הם בעצם, למשל, אתה יודע, נניח מולקולות גז, הם מנצלים את העובדה שמים זה נוזל מאוד דליל. יש קלטרת, יש נפח חופשי מאוד גדול בתוך מולקולות מים, שלתוכם מולקולות קטנות בעצם יכולות להיכנס. והאפקט ההידרופובי במקרה הזה זה בעצם אילוצים שהם שמים על האנטרופיה של המים, של רשת המים. התמונה הזאת שאתה מתאר, אתה יודע, שמשתחררות מולקולות מים, זו תמונה קצת פשטנית. בעצם מה שקורה זה שהחופש של מולקולות של מבנה ההיידרוג'ן בונדס של המים, רשת ההיידרוג'ן בונדס, משתחררת מאילוץ. זה בעצם מה שקורה. זה קצת ציורי כזה לחשוב שמולקולות מים הולכות לאיזשהו מקום אחר, אלא פשוט האילוץ שיש על
התנודות של רשת המים קרוב למולקולה, יש לה השפעה אנטרופית. אז מה שאני אומר, באמת אני צריך להיות מאוד מאוד זהיר, מה שאני אומר, אני מאמין בו שהוא נכון, לסקלות שאנחנו מדברים ולסקלות היותר גדולות. מה קורה בממדים אטומיים, אני לא יודע להגיד על זה כלום. כן, בעצם חלק מהטכניקה פה בעצם זה לנדנד את הטיפ, וזה בעצם אומר שכל הזמן מייצרים שם איזו דיסיפציה. עכשיו המספרים היו, אבל לא ניסיתי לתרגם אותם. האם יכול להיות שבגלל הדיסיפציה אתם בעצם מחממים לוקלית, והאם החימום הזה הוא מספיק משמעותי כדי לתרום לתהליכים האלה? לא, לא. באופן כללי העולם ננומטרי זה עולם איזוטרמי. אם אתה מחשב מה מוליכות החום בממדים ננומטרים, אתה מוצא שמוליכות החום היא אדירה ואתה לא יכול ליצור גרדיאנט טמפרטורות. זה עולם איזוטרמי לחלוטין. קודם כל, זה שינית לי את כל התפיסה לגבי חברים האלה עובדים, זה ממש מדהים. בדרך היה נראה לי כאילו שהיה לך אלמנטים אוסילטוריים, כי במודל החדש שאתה מציע, אני לא רואה מה המקור של דברים אוסילטוריים. בדחייה. במרחקים הגדולים. לא, זה לא במרחקים כל כך גדולים, זה בדחייה. שנייה, אני אחזור לשם. כאן. זה איזה רעש, אבל הדבר הזה, האלמנטים האלה, הם קורים כאשר מתחילה הדחייה, כי תראה, כל המרחק הזה, מכאן לכאן, זה 5 מולקולות מים. אז הטיוב הזה שאני מצייר לך, הוא טיוב בור של 5... דרך אגב, מה שאני חושב פה זה שהפיריוד הזה הוא קלטרט של גז בתוך מים ולא מים, כי הגודל לא מתאים למים. האוסילציה הזאת היא 5 אנגסטרם וגודל של מולקולת מים היא 3 אנגסטרם. פה אתה יכול לראות את 3 אנגסטרם של מים. זה איזשהו אובייקט שהוא גז שיושב בדיוק בתוך קלטרט של מים, בתוך פירמידה כזאת של מים. וזה פשוט נובע מזה שטוב, אני מצייר לך קפילר, אבל זה לא קפילר, זה אוסף של כדורים אם אתה רוצה, או פירמידות כאלה של מים, ואתה מאבד אותם באופן, זה לא ג'ליום, אתה כל פעם, אתה יודע, אתה כל פעם מאבד איזשהו קלטרט של, אתה יודע, או מולקולות מים אולי, שמקיפות כזה דבר, מבנה הדיסקרטי, אתה לא יכול להתעלם עם... מה? כן, אז יכול להיות שזה, אתה יודע, איזה ראורגניזציה, אבל זה נובע מהדיסקרטיזציה של החומר. אנחנו חושבים על מים בתור ג'ליום, אבל זה לא ג'ליום בממדים האלה. אתה יודע, זה... אני יודע, כדורים, אני יודע איך לחשוב עליהם. אני חושב שזה מדהים, אתה יודע, אבל אני רוצה לעשות חשבון כזה, באמת כדי לדעת, לדעתי צריך לעשות את זה, בגלל שאתה מדבר על מולקולה או אטום בודד, שאתה מסלק משם, אפשר לעשות איזה חשבון כמו שאנחנו יודעים לעשות בפיזיקה, לא? כן, אז הכוחות מתאימים, הכוחות... לא, אבל לחשב את הכוחות, אטום הוא לא כדור ביליארד, הוא יצור קוונטי. אז אומנם אתה לא צריך לדבר פה על זה, אבל לפחות ברמה של הקשרים שלו עם המולקולות, עם האטומים השכנים, ככה צריך לעשות. כן, אז תראה, אז למשל במים, שהקשרים שם מובנים לנו יחסית, שזה קשרי מימן, אז אנחנו יודעים להעריך את הדברים האלה וזה מתאים לכוח. אתה יודע להעריך שאתה רואה למשל את הפיצות בהדרגה? למשל... מעבר לאינטואיציה שכנראה זה מתנהג קצת כמו כדורי ביליארד. אבל... תראה, יש מולקולר דיינמיקס, אנשים עשו מולקולר דיינמיקס, אז במידה שאתה מאמין למולקולר דיינמיקס זה יוצא הסקאלה הנכונה, אבל כמובן שהמולקולר דיינמיקס עשו פיטינג ככה שזה יתאים לניסוי, אתה יודע. 18... תראה, מולקולר דיינמיקס באופן כללי תמיד מגיעים לתוצאה הרצויה. אין כזה דבר שהם לא מגיעים לתוצאה הרצויה. מבנה פסים. כי כשהם מגיעים לתוצאה הם עוצרים, אז אתה יודע. אבל למשל פה הסדר גודל של הכוח המושך וכן הלאה הוא בדיוק מתאים לסדר גודל של מתח פנים של מים. זאת אומרת, זה הכל כמותית מסתדר. טוב, אני רק אגיד עוד דבר אחד לפני שנמחל לך עוד פעם כפיים, זה שאנחנו כנראה נדע בתוך פחות מ10 שנים, בגלל שיש היום יותר ויותר X-ray מיקרוסקופס, שאתה מבוסס על X-ray לייזר, לא בגודל בניין, אלא בגודל טייבלטופ. זה מסוג הניסויים שלמשל קבוצות בחו"ל כבר יכולות לעשות, למשל קבוצה של מרגרט מורמן
הקבוצה של פול קורקום, וכמה קבוצה, הוא סיכל אליו, יכולים לעשות דברים כאלה. אתה לא מעדד את המים לגמרי? לא, לא, אתה שולח שטף פוטונים מאוד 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 קטן. כל מה שאתה צריך לדעת בעצם, אתה שולח אותו מהצד, לדעת אם משהו מצליח לחמוק, דרך הרווח. תראה, אם... רגע אחרת, אם יש אוויר באמצע, או אם יש נוזל באמצע. תראה, החיסרון, הקושי באטומיק פורס מייקרוסקופ זה להגיד משהו על הכימיה. זאת אומרת, אם מישהו יצליח לשלב ספקטרוסקופיה ברזולוציה הזאת עם אטומיק פורס מייקרוסקופ, זה יהיה משהו... זה צ'לנג' בכלל, והיום בכלל במיקרוסקופיה היא שאין שיטות לסקאלה הזאת שיכולות לעבוד בזמן אמת. מה זמן אמת? אפילו פיקוסקנד הן לא עובדות. אתה סורק באיזושהי דרך. כן, אז זה באמת, אז זה אנחנו, זה החיסרון של אטומיק פורס מייקרוסקופ היום, הדבר הזה. טוב, תודה רבה אורי. רגע, רגע.